יום מספר 54 לגידול עגבניות השרי במרפסת. קודם כל, ממש ממש גבוהות. יש לי פה שיח שהגיע כבר לגובה של מספר 2 ו-1 ו-3 ו-4. הגיעו כבר מעל 2 מטרים. הם ממשיכים לגדול. אמרנו יום 54. כולם, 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 כל השיחים מלאים בפרחים. רואים אותם ומלאים כבר בעגבניות, מלא עגבניות שרי. פה זה מחשב ההשקיה שלי שנותן בצורה אוטומטית הכל. הכל פה מלא, זה מלכוד את היתושים והזבובים שהכנתי. הכל, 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 הכל מלא בעגבניות. אבל השבוע בעצם התחלתי לראות שיש לי כמה עניינים פה עם העלים. אז תמיד בעלים התחתונים רואים שכאן מעל העלים נראים ממש ממש טוב, מאוד מאוד יפים, וככל שיורדים רואים שהם נראים קצת אכולים. אני דואג להוריד אותם, תעלים שלא נראים טוב, אין לי בעיה עם זה, באמת שאין לי בעיה עם זה. אבל בעיקר על שיח אחד, שיח מספר אחד, וזה קטע, מעניין אותי להבין למה דווקא על שיח אחד. כל ערב אני מוצא את עצמי היום יושב ורואה בעצם את העלים האכולים, ועליהם אני רואה את השחלים. רואים? בעצם איך הוא נמתח לו, עושה פה עמידת ידיים, אפשר לגעת בו, רואים? יפה. אז כל העלים האכולים שנמצאים בשיח, רואים אותם פה, רואים אותם הנה פה, יש לי, והם ממש ממש משתלטים בקצב מאוד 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 מהיר. רואים אותם פה. רגע, איפה זה? הנה פה רואים אותו עוד אחד. אם נעלה למעלה, נראה אותם גם. איפה זה? אפשר לראות אותו גם פה. יש לי אחד נוסף. בוא נראה אם רואים על העלה הזה. מצליחים לראות כאן. על הבחורצ'יק הזה, הנה הוא. כאן, ויש לי עוד אחד אפשר ממש להיכנס מלמטה. בקיצור, כולם על שיח מספר אחד. אם אני עולה דור נוסף, אז אפשר לראות אותם. אמרנו על העלה הזה, אפשר לראות אותו הנה פה על העלה הזה. כאן רואים אותו ממש בתוך החור, רואים איפה שיש חורים של עלים, השמש קצת עושה לנו עוול. אבל כל העלים המחוררים, אני יודע שיש לי בעיה איתם, והדרך לראות אחר כך את הזחלים האלה זה באמצעות ממש נכנסים מתחת לעלה, ואז רואים את זחלי המודד, את כל החבר'ה האלה שמתחילים לחרסם לנו, ומה שאני עושה אני נפטר מהם מהר מאוד, כי זאת צרה צרורה בעצם לשיח. אם אני נותן להם להישאר, הם עוברים עלה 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 וממש מחרסמים. אז מה שאני עושה, אני שם צלוחית מתחת, לוקח מספריים ומוריד את אותו עלה כמה שיותר קרוב לגיבול, לענף שלו בעצם, ומפיל אותו. רואים? בעצם איפה הוא? הנה, הוא עדיין על העלה, יפה. ואז אנחנו הולכים לחבר'ה פה, מכניסים את הצלוחית. אנחנו רואים פה שיש לנו אחד, רק שנייה, אני יכול כבר לוותר על כל העלה הזה, נזהר לו לחתוך אותו כמובן. חותך ביד שמאל, זה לא הצד החזק שלי, יפה, הורדנו אותו. והיה לנו פה עוד אחד, הנה פה, כאן, בגלל שזה עלה האחרון, אני כבר מוריד אותו מהגיבול. יפה, והורדנו את כולם. ממשיך לעלות למעלה, מחפש איפה שיש לי עוד. אני רואה, הנה, עלה נוסף כאן, אנחנו נוריד אותו מפה. יפה, הרימה של זחלים. ואיפה יש לנו עוד אחד? הנה בעלה הזה, אני מוריד עם מספריים. אוקיי, יפה, זה מה שאני עושה. אין לי טעם לרסס, אין לי טעם להתעסק עם זה יותר מדי, אני מוריד את זה פשוט הנה. החבר'ה האלה מתרבים בטירוף, הם כל הזמן, אנחנו צריכים לעשות חיפוש יומי. בבוקר מבחינתי זה יותר פשוט, אבל ממש רואים אותם איך הם מחרסמים, ואני מוריד אותם ממש בצורה הזאת עם מספריים.
אני די, חייב להודות שדי קשה לי באופן אישי לרסס ולהרוג את החבר'ה האלה, אז אני לוקח את העלים האלה וגם מניח אותם באיזה פינה רחוקה מאנשים בטבע, שיצליחו עדיין לגדול, להתפתח ככה, גם העגבניה שלי בסדר, גם אני חי עם עצמי בשלום, ובסופו של דבר זה הפעולה שאני עושה. עכשיו חשוב להבין שהשיחים כבר נראים מצוין, ואנחנו חייבים, חייבים בשלב הזה, זה כבר הגימור נקרא לזה, השלב הסופי, כי הוא עוד בשלב של גדילה, עוד בשלב שמוציא תפרחות חדשות, ועכשיו יש לנו כבר מישהו שבא להתמודד איתו ברמת התחרות. כלומר, יש פה הרבה מאוד ריכוז של אנרגיה עכשיו בענפים האלה, בעלים האלה, ואנחנו חייבים לעזור לשתיל. אנחנו לא נרצה שמישהו יבוא ויחרסן לנו אחרי העבודה הקשה, ואחרי 50-60 ימים, הנה, התחילו להגיע החבר'ה האלה, ועכשיו אנחנו נהיה עם האצבע על הדופק. אני אעשה את זה בסידור. אתמול הורדתי גם איזה 5-10, היום הורדתי עכשיו בבוקר עוד איזה 5, אני אהיה במעקב, והדרך שלי לזהות אותם זה על ידי החורים של העלים. אם אני רואה עלים מחוררים, אז אני יודע שהחבר'ה האלה פשוט אוכלים אותם, ממש רואים מה הם עושים, איזה נזק הם עושים לעלה, וזה פחות מתאים לי, אני חייב להודות, רואים שזה היה עלה שלם, הוא פשוט אכל וחרסם את זה. הנה, פה זה דוגמה קלאסית, איך הוא נמתח מצד לצד, ופשוט עובר מצד לצד. האמת שזה ממש ממש מרתק לראות, אבל ככה אנחנו נעשה. אני לא מרסס, שוב פעם, אין טעם. אני מבחינתי להוריד בצורה קוסמטית כל פעם עלה אחד שאני רואה נגוע ואכול, אני פשוט נפטר ממנו. בסופו של דבר זה רק יעשה טוב לצמח, זה מוריד את המחרסמים שאוכלים ממנו ומזיקים לו, שממשיכים להתרבות ולעבור מאחד לשני. זה הכל. ודבר חשוב נוסף שלא אמרתי, יש את האפשרות, ודיברנו על זה, שאפשר לנער את השיח, ואז הזחלים נופלים, ממש לנער חזק. הבעיה בניור השיח, זה שאם אני נער טוב טוב טוב, כל אותם פרחים שעדיין לא יצאו, הם ינשרו, ואז לא יהיה לנו פירות. ולכן ממש ממש נזהר מלנער את השיח, כל אותם פרחים ינשרו, ולא יהיה לנו אחר כך עגבניות צ'רי. לכן אנחנו ממשיכים בשיטה ידנית, פשוט עוברים בוקר בוקר ומורידים את הזחלים האלה, מורידים את התולעים שיש לנו מהעלים, לא נותנים להם לחרסם לנו את העלים, ובזה זה נגמר.